פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. באחד הערבים, אחרי ההרצאה בצפון, מיד כשהגעתי הביתה, הטלפון צלצל. מדבר בנימין, כך אמר האיש, בלי יותר מדי גינונים. אני מעריך שאתה לא זוכר אותי, אבל כבר שוחחנו פעם, זה היה בסוף הרצאה שהתקיימה בישיבה שבה למדתי. אני מתנצל, הוא אמר שזה מהרגע להרגע, אבל אתה יודע, אהרון, אלה החיים. בקיצור, אני נמצא כעת בבני ברק עם קבוצה של חברים ממש לא דתיים, וזה בעקבות העיסוק התקשורתי בציבור החרדי בזמן האחרון, וחשבתי שיהיה נכון להביא אותם לבני ברק כדי שיאכפו את המציאות בעיניים בלי מתווכים. עד עכשיו הוא אמר, ביקרנו כבר בשתי ישיבות, בצ'ונטייה וברחוב רבי עקיבא. המשתתפים נהנו, הוא אמר, אבל בעקבות הביקור נשאלתי שאלות רבות על אורח החיים החרדי, ואתה יודע, אני לא הכתובת לענות עליהן. בקיצור, נוכל להגיע, אהרון? אמרתי לו, אני בדיוק מגיע מהצפון, והשמש כבר מזמן מזמן שקעה, וגם יש לי בבית קבוצה משלי שממתינה לי, בקיצור, לא יודע. אני מבין, אמר בנימין, לא נורא. אולי בהזדמנות אחרת. ואז, כשהשיחה הסתיימה... שאלה אותי ראשת הקבוצה שאצלי בבית, מה רצה המטלפן? וכשסיפרתי לה, אשתי דרשה ממני להתקשר מיד לבנימין ולהודיע לו שאפשר להגיע עכשיו. זו הזדמנות חד פעמית, היא אמרה לי, אם תצליח לשנות את דעתו ולו של אדם אחד זה שווה את הכל. הקבוצה שלך בבית, ארון, תחכה עוד קצת, לא נורא. תתקשר. התקשרתי. האישה, אמרתי לבנימין, שבזכותה אני מי שאני קבעה שהקבוצה שלך יותר חשובה מהקבוצה שלה, ובקיצור, אתם יכולים להגיע, עשרים איש הגיעו, גברים ונשים, חלקם לא דתיים, אחרים דתיים לשעבר, וגם כאלו שבלי סייעתא דשמיא כנראה לא יהיו דתיים גם בעתיד. בנימין היה החרדי היחיד בקבוצה. אחרי שכולם התיישבו, בנימין הודה לאשתי שוויתרה על הזמן שלה בשבילם, וניגש ישר לעניין. לחברים שלו, הוא אמר, יש לא מעט שאלות על הציבור החרדי, ואנחנו נשמח שאתה תשיב עליהם, ואז... הגיע המבול. הראשון שאל למה לא נקי אצלנו בבניין. את השנייה הטרידה העובדה שבציורים שמאתרים את קירות הסלון אצלנו בבית שאותם אשתי ציירה, אין ולו אישה אחת לרפואה. ועלה גם גיוס בני הישיבות וההשתלבות בשוק העבודה ועוד שאלות לא מקוריות במיוחד שאותם כל חרדי מכיר. אלא שאז נזרקה לאוויר שאלה שסיכמה את כל השאלות. שמי רונן, כך אמר האיש, אני איש מחשבים, וזו הפעם הראשונה שאני יושב פנים אל פנים עם אדם חרדי. אני אשמח מאוד להבין, אהרון, מדוע החרדים כל כך מתנגדים לציונות ולכל מה שהיא מייצגת. אני שואל את זה בגלל שנדמה לי שכאן תמונה התשובה לכל יתר השאלות שנשאלו כאן, או לפחות לרובן. אתה יכול להסביר לי איזו בעיה יש בלהזדהות עם הציונות. נכון, היא אמנם לא נולדה בבית המדרש, ואלו שעמדו מאחוריה בחלקם הגדול גם היו רחוקים מאוד מתורה ומצוות, אבל בכל זאת, מה רבה רעיון עצמו? מה הבעיה בלהקים מדינה ליהודים? מה לא בסדר בלחזור לארץ ישראל אחרי גלות כל כך ארוכה? הרי החרדים היו צריכים להיות הראשונים לברך על זה. היהודים בעיקר שומרי המצוות, במשך מאות שנים ארון התפללו וחלמו לשוב לכאן. מה, רק בגלל שהציונים לא שמרו מצוות אז הכל פסול? זה לא קיצוני מדי, וחוץ מזה, אם אתם באמת רוצים להשפיע, למה שלא תצטרפו? ואז במקום לענות לחשתי לבן שלי שישב איתנו, שיביא לי ספר מהארון. אני אמרתי לרונן, אני מעדיף לצטט לך את הדברים ככתבם וכלשונם מתוך הספר, ואחר כך אשמח גם לנסות לענות לך. אני מקריא, כך אמרתי לו, מתוך מכתב ששלח אחד העם לאדמו"ר ואב בית דין ממזרח גליציה בשנת 1905, והמכתב כמענה לשאלת האדמו"ר. האם לדעתו של אחד העם ישנה סתירה בין הציונות שאחד העם היה מגדולי ההוגים שלה ובין שמירת המצוות של האדמו"ר? במילים אחרות, האדמו"ר ביקש לדעת האם אפשר להיות גם חרדי וגם ציוני בו זמנית. וכך אמרתי לרונן, השיב אחד העם לאדמו"ר, ואני מצטט. ועל שאלתו בדבר הציונות קשה לי מאוד לענותו דבר ברור ומוגבל. אילו רציתי, הייתי יכול לצאת ידי חובתי ולהביא ראיות מן התורה שאין בציונות שום סתירה לאמונה ודת, כמו שכבר עשו זאת רבים מן הרבנים הגדולים במכתביהם. אבל, כותב אחד העם, אינני אוהב לגנוב דעת הבריות על ידי אמצעים כאלה. גם לפני דור אחד הוא כותב, בעת שעמדה על הפרק שאלת האמונה וההשכלה נמצאו חכמים וסופרים שירבו להביא ראיות מן התלמוד וגדולי החכמים שאחריו, שאין שום סתירה בין האמונה ובין ההשכלה ואפשר לשתיהן לדור כאחת. אבל, כותב אחד העם, הניסיון הורה שאין הדבר כן. למה? לפי שיש לפעמים, הוא כותב, סתירה מסותרת בעמקי הנפש המביאה את האדם סוף סוף לדחות את דרישות האמונה. אם כי, בהשקפה שטחית באמת אין שום סתירה גלויה לעין. כן הדבר גם בציונות, כשהיא מקפת כל שאלת היהדות בתור שיטה שלמה, ואינה רק תמיכה ליישוב ארץ ישראל. עד כאן הציטוט. במילים האלה אמרתי לרונן, ביקש אחד העם להבהיר לאדמו"ר שאם הציונות הייתה מסתכמת רק בחזרה לארץ ישראל, בהחלט יכול להיות שלא הייתה סתירה בינה ובין היהדות. אלא שלדעתו של אחד העם, הציונות בכלל לא מסתכמת בדבר הזה. לדעתו הציונות היא הרבה יותר מקיפה ורחבה, וההרחבה הזאת היא שסותרת לחלוטין את היהדות, גם אם במבט שטחי נראה שאין הדבר כך. גם ההשכלה, אמרתי לרונן, כך הסביר אחד העם במכתב, הייתה נראית תמימה וטובה, ואלו מחכמי ישראל שהתנגדו לה הותקפו לא רק על ידי המשכילים, אלא גם על ידי יהודים שומרי מצוות, וזאת מתוך אמונה שאין כל סתירה בין השכלה ויהדות. להפך. וכיוון שלפי דעת אחד העם צדקו חכמי ישראל אז, כך טועים גם כיום אלו מבין שומרי המצוות שמנסים להביא ראיות מן התורה שהציונות והיהדות שלובות זו בזו. אתה מבין, רונן? השאלה לא היא אם הציונות סותרת את היהדות. על כך השיב אחד העם בצורה ברורה. השאלה היא מה גרם לו לחשוב שהציונות סותרת את היהדות? איזה עיקר מעיקרי האמונה הציונות מבטלת, שהרי כמו שאתה שאלת בצדק, לכאורה נראה שאין שום סתירה בין ציונות ויהדות. נכון אמר לי רונן, לזה בדיוק התכוונתי, תגיד אתה, איפה נמצאת הסתירה? פשוט מאוד אמרתי לו, במשך אלפיים שנה התגלגלו היהודים בגלויות שונות, ולמרות שהם היו נתונים תחת שלטונם של מלכים, שלפעמים נלחמו זה בזה, לכל היהודים היה מכנה משותף אחד, שייחד אותם ככאלה בכל מקום ואתר. כולם ראו את עצמם בני האומה היהודית למרות שלא דיברו באותה שפה, לא היה להם מטבע אחיד, לא היה להם אדמה וגם לא הייתה להם תרבות אחת. המחנה המשותף היחיד שייחד אותם הייתה התורה, היא הייתה הקוטב שסביבו סבבו היהודים כאומה, היא הייתה הבסיס להגדרה הלאומית שלהם, כפי שהגדיר זאת רבנו סעדיה גאון לפני יותר מאלף שנה, לפי שאומתנו בני ישראל אינה אומה אלא בתורותיה. עד לפני 150 שנה רונן, ההגדרה יהודי נסובה סביב יסודות אמונת בני ישראל, ומי שנטש אותם או התכחש להם, בנה לעצמו זהות דתית אחרת, נוצרית או מוסלמית. ואז הגיעה הציונות. לא זו שמסתכמת בחזרה לארץ ישראל, אלא זו שמקפת את כל היהדות בתור שיטה שלמה, כפי שאמר אחד העם. זו שמציעה שיטה, רעיון חדש, מקיף, מעכשיו היא אמרה, במקום שהתורה תוצב במרכז הזהות של האומה הישראלית, הלאומיות תעשה את זה. מעכשיו... אין צורך בשמירת מצוות או באמונה בתורת ישראל כדי להיות יהודי. מעכשיו, מספיק שתראה בלאומיות הישראלית את מרכז הזהות שלך, ואתה יהודי, ללא דת, ללא תורה, ללא מצוות וללא מסורת. אתה יהודי בגלל שהלאומיות קובעת את זה. לכן רונן, סבר אחד העם שישנה סתירה מסותרת בין הציונות ליהדות, משום ש... כשיטה שלמה ומקפת, כלשונו מציבה הציונות את הלאומיות במרכז הזהות היהודית בפעם הראשונה, וזה משול להמרת דת של אומה. אם עד היום התורה קבעה את הזהות שלנו, מהיום הלאומיות עושה את זה במקומה. במקום דת השם, דת הלאומיות. לכן השיבה אחד העם לאדמו"ר, שהציונות בתור שיטה שלמה מתנגשת חזיתית ביהדות ובתורה, היא מתנגשת בגלל שהיא מחליפה אותה. משום שלפעמים סתירה מסותרת בעמקי הנפש מביאה את האדם סוף סוף לדחות את דרישות האמונה, אם כי טען אחד העם בהשקפה שטחית באמת אין שום סתירה גלויה לעין. זה שורש ההתנגדות של הציבור החרדי לציונות, אמרתי לרונן. זו לא התנגדות לאנשים, זו התנגדות לרעיון, זו לא התנגדות לציונות כתנועה שמבקשת להקים בית לעם ישראל בארץ ישראל, זו התנגדות לתנועה ששמה לעצמה מטרה להחליף את מרכז הכובד של האומה היהודית, להוציא את התורה מהמרכז ולהציב במקומה את הלאומיות. זה שורש הסתירה בין הציונות ליהדות. ולאור הביאור הזה, אמרתי לרונן, אנחנו צריכים לדון בשאלות שהצגת. אם הציונות הייתה תנועה שמבקשת רק להחזיר את עם ישראל לארצו ותו לא, היה מקום לשאלות שלך, אבל כשאנחנו עוסקים בציונות, כשהיא מקפת את כל שאלת היהדות בתור שיטה שלמה, כל השאלות שלך קורסות בזו אחר זו. נכון, אמרתי לו. לא. כיום כמעט לא נותר איש שמכיר את הציונות כשיטה שלמה כפי שהכיר אותה אחד העם. לכן לא ברור לך ולאחרים למה החרדים מתנגדים לציונות. אבל כשהמאבק על הצביון של המדינה מתחדש והיהודית והדמוקרטית ניצבות זו מול זו, הכל פתאום צף ועולה מחדש. וכמו שבימי ההשכלה האשימו את חכמי ישראל בפרימיטיביות ובשנאה לכל רעיון חדש, כך גם היום. אבל כמו שבמבט לאחור התברר שאז הם צדקו, כך חכמי ישראל צודקים גם היום. זה לא מאבק על מילים, זה גם לא מאבק על תקציבים, רונן. זה מאבק על הגדרת הזהות של עם ישראל. זה מאבק שעוסק בשאלה מה יקבע את הזהות שלנו, התורה או הלאומיות. בסדר? אמר לי רונן, אבל למה זה כל כך חשוב שכל אחד יאמין במה שהוא רוצה? איפה כאן הבעיה? פשוט מאוד אמרתי לו. כשם שכשאתה דורש לגייס את לומדי התורה לצבא, אתה לא מסתפק באמירה איש באמונתו יחיה, בגלל שלדעתך הגורל של עם ישראל תלוי בכך. כך גם אנחנו. אנחנו מאמינים שהזזת התורה ממרכז חיי האומה והגדרת הזהות היהודית מחדש על ידי הלאומיות מסכנת את ההמשכיות של עם ישראל הרבה יותר מהסכנה שנשקפת לנו מהאויבים שלנו, שבשם המאבק בהם אתה מבקש לכפות את האמונה שלך על אחרים. ואם הקל כך, החמור לו כל שכן. רגע, אמר לי רונן, ואיפה כתוב בתורה ששינוי ההגדרה הלאומית מסכן את עם ישראל? זה כתוב במפורש, אמרתי לו, בפרשת השבוע. פרשת בלק התורה מתארת איך סוחר בלק את בלעם לקלל את עם ישראל, ובהמשך היא מתארת גם את הברכות שברך אותם בלעם למורת רוחו של בלק. אחת מהן מופיעה בפסוק הבא שנאמר, כי מראש צורים אראנו ומגבעות אשורנו, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. ועל זה כותב רש"י, כי מראש צורים אראנו אני מסתכל בראשיתם ובתחילת שורשיהם, ואני רואה אותם מיוסדים וחזקים כצורים וגבעות הללו על ידי אבות ואימהות. ובגויים לא התחשב? אומר רש"י, לא יהיו נעשים קלה עם שאר האומות. במילים האלה אמרתי לרונן, רש"י מבקש ללמד אותנו שכוחו של עם ישראל ויכולת ההישרדות שלו למרות הניסיונות החוזרים ונשנים להכחיד אותו הכוח הזה מקורו בראשיתם ובשורשיהם, במורשת הרוחנית שהורישו לנו אהבות והאימהות, שבה עם ישראל דבק, ולכן כל עוד נחזיק במורשת שלהם, איש לא יצליח להכחיד אותנו, כדברי רש"י, ולא יהיו נעשים קלה עם שאר האומות. על זה המאבק רונן. על פי תורת ישראל, כל עוד אנחנו נחזיק במורשת אבותינו, איש לא יוכל לנו, אבל אם נבקש לזרוק לצדדים את מורשת אבותינו ולהציב במקומה במרכז את הלאומיות והדמוקרטיה לא זו בלבד שאנחנו חוטאים בכך לזהות שלנו, מדובר בסכנה אמיתית להמשך קיומנו כאומה. זו הסיבה שהציבור החרדי סירב להיות שותף בתנועה הציונית, משום שבשונה מאיתנו, החכמים והגדולים של הציבור הזה הביטו מה מסתתר מאחורי הציונות. משום שבחוכמתם הם השכילו לגלות את אותה סתירה מסותרת בעמקי הנפש עליה דיבר אחד העם, זו המביאה את האדם סוף סוף לדחות את דרישות האמונה, בגלל שהם ידעו שציונות היא לא השבת עם ישראל לארצו כפי שאנחנו חושבים בשטחיות, אלא שמדובר בשיטה מקפת ושלמה, בדיוק כפי שהגדיר אותה זה שהבין בציונות אולי יותר מכל אחד אחר. גדולי ישראל רונן התנגדו לציונות, משום שבעוד החרדים מבקשים להמשיך ולנהל את חיי האומה, תוך התבוננות בראשיתם ובתחילת שורשיהם שבזכותן לא נעשינו קלה כשאר האומות, הציונות כשיטה מקפת מבקשת לגרום לנו לא להתבסס על הצורים והגבעות החזקים שבעקבותיהם אנחנו צועדים במדבר העמים כבר אלפיים שנה, ובכך הם מסכנים את ההבטחה לא יהיו נעשין קלה עם שאר האומות. הבנת, רונן? אני לא מבקש להתנצח איתך. אני גם לא צופה שהדעה שלך תשתנה בעקבות הדברים שאמרתי. בסך הכל ביקשתי להסביר שמדובר על מאבק עקרוני ולא נקודתי. זה הכל. כשהפגישה הסתיימה נפרדנו. נכון, תרצו לדעת אם הדברים עשו פירות, אז ככה למחרת, ממש לפני שבת בנימין התקשר ואמר שאחת המשתתפות, זו ששאלה מדוע אין דמות של אישה בציורים של אשתי, היא מבקשת ללמוד עם אשתי חברותה, והיה עוד אחד, אמר לי, בנימין, שביקש לשאול אם הוא יוכל להגיע למדרשה שבה אתה מלמד כדי להשתתף בשיעורים. אלה שלגבי זהותו של המבקש, אני לא ארחיב יותר מדי, אני משאיר לכם לנחש מיהו בעצמכם. שבת שלום. פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.